Shema. Keshartam leot al yadicham, vehayu letotafot ben enecham, uchetav itam al mezuzot betecha uvisharecha. Vehaya im shamua tishmeu el mitzvotai, asher anochi metzavetechem hayom, leahava et Adonai Elohechem. ולעובדו בכל לבביכם ובכל נפשכם ונתתי מת ארציכם ביתו יורה ומלכוש ואספית דגניך וצירושך ויצריך ונתתי עשב בשדך לבחמתך ואכלת ושבעת וישמרו לכם בנפתי לבביכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים, וכשתאהבתם לכם. והרא אף אדוני בהם בצר את השמיים, ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם בחרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דברי אלה על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם להיות על ידיכם, והיו לתותפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בניכם, לדבר בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשורבך ובקומך, וכתב איתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם מבניכם, על האדמה אשר נשבע, אדוני לאבותיכם לתת לכם כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת לכם ועשו לכם ציצית על כנפי בגדיהם דדורתם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת וחיה להם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תעתורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריכם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי וחייתם קדושים ללוחיכם. אני אדוני אלוחיכם, אשר חוצאתי אתכם מארץ מצרים לחיות לכם ללוחים. אני אדוני אלוחיכם. אדוני אלוחיכם אמת. אמן.